מרגישים אתם ואיזה יפים אתם בדגלים האלה, זה מדהים. ערב טוב ללוחמי ולוחמות הדמוקרטיה. אני בן 38, יזם הייטק ומרצה באקדמיה. אני בן זוג למיטל, אב לשלושה, סרן במילואים, ישראלי, ציוני, מרוקאי, לודאי, אבל בימים האלה אני יותר מהכל לוחם למען הדמוקרטיה. חודשיים כבר, עזבתי את כל מה שאני עושה, כדי לשים סוף למרוץ המטורף של ממשלת לוין רוטמן בן גביר להפוך את ישראל מדמוקרטיה לדיקטטורה. חסמתי כבישים, נעצרתי, העליתי סרטונים, חטפתי מכות מסוסים, ישבתי באולפנים, התווכחתי בבתים, ניסיתי לשכנע את האחים והאחיות שלנו בצד השני שיעזרו לנו לעצור את הטירוף הזה. אין ספק שהמצב היום הוא מצב מפחיד מאוד. אנחנו על פי התהום, אנחנו צועדים בראש מורם אל עבר משבר חוקתי. אבל אני מאמין שאם אתם פה, אתם מבינים את גודל השעה ואת עומק הבושה. בושה. בושה! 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 ולכן, אני לא רוצה לדבר איתכם על הרפורמה, על המהפכה המשטרית. אני רוצה לדבר איתכם דווקא בעת הזו ולהזכיר לכולנו שתמיד הכי חשוב לפני עלות השחר. אני רוצה לדבר על היום שאחרי. אני בטוח שהחושך הגדול שאנחנו חווים עכשיו, אנחנו מרגישים אותו, אני אישית הולך לישון איתו כבר שבועות רבים, החושך הזה יביא איתו שחר של יום חדש לישראליות, לציונות וליהדות. ישראל ביום ההולדת ה-75 שלה. יותר מדי שנים, אני בן 38, אני רואה פה אנשים אפילו הרבה יותר מבוגרים ממני. יותר מדי שנים, המחנה שלנו, הליברלי, הפלורליסטי, שכולל ימנים ושמאלנים, הוא כולל מזרחים ואשכנזים, דתיים ומסורתיים, וחילונים, יהודים וערבים, לא אשכנזים פריבילגיים כמו שרוצים להציג אותנו, לא! יותר מדי זמן נתנו לקיצוניים להוביל את השיח, נתנו לזרעי פרא, טרוריסטים שמקומם בשולי החברה הישראלי, לסמוטריץ' ובן גביר ואנשים כמוהם, להתמקד במרכז הבמה הפוליטית. בושה! בושה! יותר מדי זמן נתנו להנהגה חרדית אינטרסנטית להוביל את הציבור החרדי בעיניים פקוחות לעתיד של בורות ושל עוני. זה חמור מכל זה, בשתיקתנו, כי שתקנו, שמנו את הראש בחול, בשתיקתנו נתנו למנהיגים לא ראויים, פשוט לא ראויים, להגביר את שיח השנאה, ללבות את אש הכיפוח שעדיין מלבים אותה. תאמינו לי, אני גדלתי בתוך המקום הזה. להעמיק את הכיתוב בין חלקי העם ולפרום את הרקמה העדינה, שגם ככה בקושי חיברה אותנו. אבל אני
מלא אמונה ותקווה, וגם בתקופה הקשה הזו, שמתוך השבר הזה נמצא את העוצמות ואת העצומות הנפש לחבר בין חלקי העם ולדחוק את הקיצוניים מכל הקצוות לשוליים. האחריות היא על כולנו, על כולנו ממחר בבוקר. האחריות היא על כולנו מכל קצוות הקשת. לא עוד לטמון את הראש בחול, לא עוד להתעלם מהפיל שבחדר, לא עוד תיוגים כמו ביביסטים ופרזיטים ופריבילגים, לא עוד התנהלות של מדינה צעירה שבונה טלאי על טלאי ומתעלמת מהעיקר, לא עוד ישראבלוף חברתי. יש לנו עם אחד ואנחנו חייבים, חייבים לחבר אותו, חייבים. כדי שמדינת ישראל תגיע ליום ההולדת המאה כמדינת מופת פלורליסטית, סטארט-אפ ניישן, כמו שאנחנו היום, דמוקרטית ויהודית, אנחנו צריכים לעדכן את מערכת ההפעלה. אנחנו צריכים, אנחנו, כל הנתונים, מכל הצדדים, הצבעים, הדתות והמינים, אנחנו צריכים את כולם תחת אוהל הדמוקרטיה. זה לא יהיה קל, זה ידרוש דרך שתכין את הניגודים בין חלקי המתונים של החברה, ובלי הנהרה יש הרבה. וזה ידרוש הרבה רצון טוב וקשב מכל המתונים בכל הצדדים. זה ידרוש מאיתנו, מכולנו, להבין שכדי שישראל תפרח, אנחנו צריכים כמה שיותר אחים ואחיות בתוך אוהל הדמוקרטיה, מאילת ומבאר שבע ומרהט ומאופקים ומתל אביב ומלוד ומירושלים ואפרת ונצרת וקריית שמונה וכל מה שבדרך. אבל זה לא מספיק, זה לא מספיק רק שנפתח את הדלתות ונחכה שיבואו. מחובתנו כחברה חפצת חיים ללכת לכל קצוות הארץ ולעשות נפשות ולהוריד סוף סוף אחרי 75 שנה, להוריד את חומות השנאה בחיבוק, בהכלה וברצון למצוא את הדומה ואת המשותף. אני רוצה לנצל מפה את הבמה ולפנות לאחים והאחיות שלנו שאני נפגש איתם לילה לילה בכל קצוות הארץ. אני רוצה לפנות אליהם מכאן ולהגיד להם, תסתכלו עלינו, אנחנו לא אנרכיסטים שונאי ישראל, אנחנו האחים שלכם, אנחנו החברים שלכם מהמילואים, מהעבודה, מהכיתה, אנחנו בני המשפחה שלכם למען השם. אל תשנאו אותנו למרות שמסיתים אתכם, אל תקעו לגבי הקבלות שלנו, והכי חשוב, הכי חשוב, תזכרו שאנחנו כאן גם בשביל הילדים שלכם, גם בשביל הבנות שלכם, שלא יצאו מאחור באוטובוס, שיוכלו לתרד איפה שהם רוצים. שאני גדלתי עליה, יהדות מכילה ואוהבת. אנחנו פה בשביל חופש וזכויות, בשביל העתיד של כולנו. אני רוצה לשתף אתכם בשני ציטוטים קצרים מאוד, מפתיח. אחד הוא של אדם מאוד חכם, הרב קוק, זכר צדיק לברכה, שאמר, צריך שכל איש ידע ויבין שבתוך תוכו דולק נר, ואין נרו שלו כנר שלכם, ואין איש שאין לו נר. וצריך שכל איש ידע ויבין שעליו לעמול, לא לטמון את הראש בחול, זה תוספת שלי, לעמול ולגלות את אור הנר ברבים. והציטוט השני הוא של רוזוולט, יש פה חבר'ה צעירים, רוזוולט היה נשיא ארצות הברית לפני יותר מ-100 שנה, והוא אמר, האשראי שמור לאיש הנמצא בזירה שפניו מוכתמים באבק בזיעה ובדם.
השבח לא אם יצליח, והשבח לא גם אם יחשב. ובתנאי שבחר במטרה נפקבה והשקיע בה את כל ליבו ומאודו. רוזוולט לפני 100 שנה לא ידע, אבל הוא דיבר עליכם, אמיצים ואמיצות, שבחרתם להיכנס לזירה ולהחתים את פניכם באבק זהה ודם המלחמה על הדמוקרטיה הישראלית. לראש הממשלה יריב לוין וראש הממשלה בכאילו בנימין נתניהו ולכל הקיצוניים שמקיפים אותם, אני אומר לכם בתור מישהו שמסתובב בכל הארץ, אל תתבלבלו, אל תנסו אותנו. המחאה הזו היא אומנם לא אלימה, אנחנו לא אנשים אלימים, אבל אנחנו נחושים כמו פלדה יצוקה, כמו פלדה יצוקה. את העלק רפורמה שלכם לפח הזבל של ההיסטוריה.